עכשיו, רבי דוד, אני יודע שבנפשך הנושא של הקריאה והדקדוק הנכון. הייתי כאן בבית הכנסת, כאן בניצן, ראיתי ששמת להם איזה מודעה בכתב ידך לגבי קריאת שמע. מרן כותב, מי שלא מדקדק באותיותיה, לא יצא ידי חובה. נכון. אתה יכול להביא כמה דוגמאות, לפעמים אדם קורא מפתיר, והוא לא מדייק. להביא כמה דוגמאות שזה משנה את כל המשמעות בקריאה. ולכן עלינו ללמוד את החוכמה הזאת. אז לכן, תן לנו כמה דוגמאות שהציבור לפעמים טועה, שאדם רגיל במשפט והוא לא אומר אותו בהגייה הנכונה. אפשר כמה דוגמאות? בוודאי, בוודאי. למשל, אומרים בקריאת שמע, וישרתים ועבדתם. מה זה ועבדתם? איפה דלית? דלית נבלעה, צריך להגיד, אני תמיד מתכן אנשים, ראי, בואי נא, תגיד, ועבדתם, יש שלוש, ועבדתם, ועבדתם, ולימדתם, שלושה איש, שהדלית נבלעת, למה? כי דלית ותו, כשהם מתחברים, הם ממוצא אחד, דיטלנת, מהלשון, אותיות דיטלנת. אז האותיות האלו, כשהן מתחברות, אם אדם לא מפריד ביניהם, אז זה משנה את המשמעות. מה זה ועבדתם, ועבדתם. אין לה משמעות בכלל. כן. למשל, גם כן, אומרים, איזה מילה, למשל, בתפילה במנחה, אומרים, למה זה אגיד, אומרים שם, אשר שעת אפרוחיה, אם הוא אומר אשר שעתה, לשון שתייה. שעתה מלעיל, לשון שימה, לשים. כמו, למען שיתי אותותי אלה וחרבו. כן, בפרשה, פרשת בול פרעו. בול פרעו, בול פרעו, כי אני אכבדתי את ליבו. וכי בעבדה למען שיתי אותותי אלה וחרבו. מה זה שיתי? סומי שאני אשים, אומר הלשון של רש"י. סומי שאני אשים. כן, הלשון שיט, לשיט את הדבר, לעשות את הדבר, לשים אותו. אז אם אדם אומר שתה, כאילו לשון שתייה. השורש שלה, של המילה, שין תבהה. אבל שעת אפרוחיה, השורש זה שין יוד תב. השורש של המילה. כי כל מילה בעברית, בלשון הקודש, שלהם בנויה משלוש אותיות. יש גם מרובעים, אבל מעט מאוד. אבל הרוב, למשל, אכילה, השורש א', כ', למד. שתייה, שין, תו, ה'. לבישה, למד, בית, שין. ירידה, יוד, רש, דלת. כן, וכן הלאה. עוד דוגמאות שלפעמים, דוגמא בקריאת ההפטרה, זה קוראים לא בצורה נכונה, בלי שימת לב. תביא לנו עוד כמה דוגמאות. אני לא זוכר. קודם כל, הם אנשים לא רוצים שאתה תתקן אותם. למה? לא יודע מה, לא יודע, כאילו הם מלבים, משהו כזה. אז אם יש לי אפשרות, שאני יודע שמישהו לא יעלב, אני לוקח אותו בצד, ביני לבינו, מסביר לו את העניין. אני אומר לו, אל תגיד ככה, תעשי ככה, תגיד ככה, אל תגיד ככה, כי זה משנה את המשמעות. לדוגמה, דבר שמשנה את המשמעות? או, יש, אני מצטט לו רש"י, בפרשת ויצא, כתב שמע, רש"י אומר שמע, כששאל אותם יעקב לרועים, אמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? אמר, ידענו. שלום לא, הוא אומר לו שלום, והנה רחב איתו, באה עם עצום, באה, שמע טעם זה באלף, שמע געיה באלף, באה עם עצום. אחר כך כתוב, ופתאום כתוב, והנה רחב איתו, באה עם עצום, מלעיל, למה? כי כבר באה, זה משנה את המשמעות בין מלעיל למלרע. זה רש"י מצטט את זה, מצטט גם בכמה מקומות אחרים, אבל זה גם מספיק. איזה דוגמה שהרבה אנשים טועים בקריאה הבאה? איך? כי נמן, על התורה, רבי דוד. אוקיי,
כנמן. כנימון. איזה פרשה זה היה? שור, איזה פרשה זה? אז היא בפרשת, כנימון שמחבש מהמשמתיים, זה פרשת כתישה. בוא נראה. כנימון ביש עם מחציתו. אז רגע, אז תגיד את הפרשה, ספר, איזה פסוק, ותגיד. פרשת כתישה. כן. כשהקדוש ברוך הוא ציווה את משה על הבשמים, שיעשה בשמן מהמשחה. כן. ודבר אדוני אל משה לאמור, ואתה קח לך בשמים ראש מורדרור 500 כנימון בשם מחציתו. כנימון המם בקמץ, אנשים קוראים אותו כנימן, זה משנה את המשמעות. כנימן אלא, כנימן אלא פירוש. כנימון שם של הבושם הזה. כנימון בשם מחציתו. ולמה קוראים כנימון? כי הקמץ של מים יש אחריה מקף. כן. אני שואל אנשים להם, למה אנחנו אומרים כאן קול? קול, למה קול? למה לא קל? למה לא קל? כן, למה קול? אז עשו לנו חכמים, חכמי הדכדוך, מקף שם כשנזכור. אבל זה לא הטעם האמיתי. יש לה טעם אחר, כלמשל, אתה אומר הכל נתון בעירבון, הכל, הכף חולם. אז כיוון שהמילה הכל, היא תמיד אומרת כל, אז גם כשהיא לבד כל, כותבים אותה בחמאס, למה? כי אין לה שמה, אין טעם. כל מילה זעירה, בדרך כלל, אם עושים לה מקף, תחבר אותה עם הגדולות.